תחשוב על המילה המפחידה הזאת שקוראים לה נצח. תדעו לכם, זה מפחיד. נצח. אתה רואה אנשים אומרים לך, הרב, אני עובד קשה, אבל אני לא גומר את החודש. היה פעם איזה אדמור אחד, צדיק גדול, היה ברוסיה, שלגים. רואים מה העגלה שלו. היה, הוא בבית שלו, סליחה. הבית שלו היה בלב, בלב היער. היה לו בית בודד שם. והאדמור הזה יושב, לומד. ומה קרה? באותו זמן עבר איזה סוחר עם העגלה שלו. עגלון עובר עם העגלה שלו, ופתאום שלג, קור אימים, 40 מתחת לאפס, 30 מתחת לאפס. נשבר לו אחד האופנים של העגלה. עכשיו, הסוסים כשהם עומדים, הם יכולים למות. הם לא זזים בקור, כשהוא ימותו. חייב כל הזמן תזוזה. אז הוא יודע שהוא עוד מעט גמור, זהו, גמור יקפה למוות. מה יישאר פה בלי סוסים באמצע היער, איפה ילך? אז הוא מתחיל לרוץ בכל כוחו, לראות, רואה איזה בית מואר, אז הוא דופק בדלת, הלו, אז, כן אדוני, כבוד הרב, אז, חייב לעזור לי, מצוות עשה מדאורייתא של פריקה וטעינה, נפל, נשבר האופן, הרב, אפשר לבוא לעזור לי, בטח, הרב בא איתו ועזר לו, והרכיבו את הגלגל, וזה, ככה לוקח את הסוסים, ומחזיר את הרב לבית, אז באמצע הדרך אומר לרב, היי הרב, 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 מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה, אין לי חיים, אני עובד מצאת החמה, צאת הנשמה, אין לי חיים, אני כל היום בדרכים, מטלטל, מרים מסעות כבדים, טוען, פורק, טוען, פורק, טוען, פורק, בקושי אוכל, בקושי יושן, אין לי חיים, קושי רואה את הילדים, קושי רואה את המשפחה, לפעמים אני על פני מסעות שבועות שלמים, לא רואה אף אחד, במדבריות, בין שורצים שודדים, חיות רעות, בלילות, בימים, הרב, אין לי חיים, תגיד לי, עולם הזה אין לי, לפחות עולם הבא יהיה לי. אמר לו הרב, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר. אם עולם הזה שאתה כל כך משקיע עליו, ואם כל זה אין לך, עולם הבא שאתה כלום לא משקיע עליו, איך אתה רוצה שיהיה לך? הרי אתה לומד תורה? לא. פלל, אומר אין לי זמן. זה אין לי זמן, אין לי זמן, אין לי זמן. אז אם על עולם הזה שאתה, אפילו שאתה עובד עליו אין לך, איך העולם הבא שזה נצח, איך יהיה לך? אנשים באים ואומרים לך, תשמע, אני אומר לך, כבוד הרב, אני לא גומר את החודש. איך אתה לא גומר את החודש? הוא מרוויח 10,000, כשאתה מרוויחה 15,000, 25,000 הוא לא גומר את החודש. תגיד לי, אם עולם הזה, שהוא מורכב בסך הכל מחודשים, והוא בסך הכל מתפרס על 70-80 שנה, במקרים הטובים, 80-90, בסדר. על עולם הזה שאתה כל כך עובד, אין לך. אתה לא מספיק לגמור את החודש. תגיד לי, בעולם הבא שהוא נצח, איך אתה רוצה להגיע לשם?